שלום גלעד ילון. בוקר טוב. מה אתה מביא לנו הבוקר הזה? המון נושאים אני רואה לפי הדף. המון דברים מעניינים ומעוררי תהייה בעקבות האירוויזיון. את רואה? האירופאים מתחילים להיערך לבואם לכאן עם ההיערכות שלנו ובחירת הזוכה, וראינו כמה דברים מעניינים מאוד באתר Airbnb על כל מיני אפשרויות כאלה ואחרות, זולות ויצירתיות יש לומר, של אחסון האירופאים באירוויזיון. נגיד, בואו ניקח לדוגמה אוהל, שאנחנו רגילים לראות יותר כן, שאנחנו רגילים לראות יותר בקמפינג, ביער, בחיק הטבע. אז יש מערכת אחת שהחליטה, בואו להתארך אצלי על הגג, באוהל, באוהל יכולים להתכנס. על הגג? כן. פה אנחנו רואים גם עוד משהו מעניין, אנחנו רואים פה מין זולה קרוון בבת ים. נגיד, זה יעלה 576 שקלים. כמה אנשים חושבים שהגיעו לפה, כאילו, לאירוויזיון? כמה? מאות אלפים? נראה. לא, גם אם יגיעו עשרות, גם אם יגיעו 20,000 אנשים, עדיין הם יזדקקו, אתה יודע, מדינה קטנה, מעט יחסית יחידות דיור ויחסות. אין פה עניין רק של ביקוש והיצע, יש פה עניין גם של מחירים מטורפים. כאילו, מה שאני מדבר זה בסך הכל האירופאים שמחפשים איך לעשות את זה בטיפה יותר זול. אתם יכולים לראות כל מיני דברים כמו, נגיד, יש לנו גג שמגיעים להתארח שם בלי אוהל, לכו תביאו את אוהל בעצמכם. ועדיין תצטרכו לשלם כסף. נכון, וואו. אתם בעצם תשלמו על זה 570, סליחה, אתם תשלמו על זה 287 שקלים לחמישה לילות, רק כדי לישון על גג בתל אביב, ללא שום דבר. יש לכם אולי ברז ואיזה מקלחת, אף אחד לא מבטיח. אתה יודע מה? אני לא אומר שזה... זה נראה כמו הגג שאני גרתי עליו. אני לא אומר שזה לא יכול להיות חוויה תל אביב, לא? מעניינת כן? מאוד. כן, זה מרכז תל אביב. אוקיי. תשמעו עוד דבר מעניין. תקשיב, 300 שקל, פחות מ-300 שקל לחמישה לילות, מזג אוויר מופלא במאי. שימו לב לזה. כמה יעלה אוהל, וזה... כן. עליית גג מלאה בכלים מוזיקליים, והמערך גם כתב, בבקשה, תשכחו להכיל את החתול שמגיע פעם היום. לישון בין הטופים, בין הגיטרה, בין כל הכלים האינסטרומנטליים שם. עוד פתרון מעניין, יש מעל גדול במכבים רעות, שמשווק קרוב לבין תל אביב לירושלים באזור תנכי, יעלה 508 שקלים, ודירת מרתף עם קיר שאני מקווה שלא ייפול על הדייר, ב-847 שקלים. כן, אין ספק שהדברים האלה יעשו טוב, טוב, טוב לשם של ישראל. אני מקווה שאנשים לא ייפלו בפרחים האלה. הם ייפלו, עטילה, כי אין פה המלונות, אתה יודע, ראיתי את מחירי המלונות, אני כבר לא מדברת על Airbnb וכאלה, מחירים קטסטרופליים. כן, אבל היית מעלה במונדיאל ברוסיה, אנשים היו מוכנים לישון בקופסת נעליים. אבל היה שם מונדיאל ברוסיה, הרוסים בזמנו עשו אז בית ספר לכל האתרים, והישראלים באמת משווקים פחות או יותר את מה שיש. הם לא חוסכים באמצעים, והם גם לא מנסים להסתיר את זה יותר מדי. הם כותבים, הדירה הזו באמצעים נמוכים, לא רמה גבוהה, אבל מי שמחפש משהו זול, פתרון. אני לא אגיד שזה אידיאלי, אבל זה מאוד מאוד זול ו... טוב, נעשה סדר, בואו נעשה עוד פעם סדר, ככה למי שמצטרף אלינו עכשיו. אוהל על גג בתל אביב. 1,022 שקלים לכמה זמן? חמישה לילות. לחמישה לילות, הכל לחמישה לילות. התאריכים שנבדקו הם בין 14 ל-19 במאי. אוקיי, זה אוהל על גג. נכון. גג בלי אוהל יעלה לכם חמישה לילות 287 שקלים. ממש נחמד. אחרי זה, אם תרצו לקפוץ לקרוון על החוף, בבת ים, לא בתל אביב, 576 שקלים, ועליית גג מוזיקלית, 1,581 שקלים. עליית גג מוזיקלית. אוקיי. חוץ מזה, יש לנו את המרתף ב-847 שקלים, ואת המעל הגדול שלכו תדעו כמה אנשים יחלקו איתכם את אותו אוהל ב-508 שקלים, ויש עוד הרבה דברים יצירתיים, אבל זה ככה הדברים שצצו במיוחד בין ה... זה השלב שבו עיריית תל אביב צריכה להתערב בסיפור הזה. כן, בהחלט. ואנחנו נעקוב ונעדכן על התפתחויות כאלה ואחרות בנושא. גלעד, תודה רבה. תודה לכם.